קרמבו. הוא מת, הוא מת. לא, הוא לא מת, הוא ישן. אמן, אתה משאיר את הבמבה? תראה, תראה, תראה מה הוא עושה. תראה איך הם עולים אחד על השני. תראה איך הם שוכבים אחד על השני. הם מתחבקים. אבא, קח את הצ'יפ. לא, אני לא רוצה. לא, תוכל, אני לא רוצה.